היום הזה חזרנו. כמיטב המסורת, השבוע בחול המועד מתקיימת ארוחת אוטומוטו השנה. המבקרים מקבלים הצצה לעולמם המרתק של רוכבי הארלי דווידסון. 115 שנה אחרי ייצור הרולס רויס של הדו גלגלי, אלירן טל יצא לבדוק את מד הדופק של המכורים. הנה התוצאות. מהמכורים. אתה, ככה נראה רוכב ארלי דווידסון. זקן הלבן. המכורים שנוסע עם צג שינה, יושב בשטח, לא בבתי מלון, משנות ה-70, רוכב בתיק. שלומי ג'אנגו כהן עונה בהחלט לטייפקאסט של חובב ארלי דווידסון מושבע. יש גם צעירים, אני רואה ש... צעירים, זה דור חדש, הלו, מה לעשות? הם טובים כמוכם או...? הם בסדר, הם יהיו טובים. הם טובים, אנחנו רוצים שיהיו קצת יותר רעים. רעים, אה? כן. קשוחים. הארלים צריכים להיות קצת רעים, אבל גם יותר טוב, הרבה יותר טובים. Born to be wild. Born to be wild. מהקעקועים על השרירים, דרך השרשראות, הזקן המלבין, אפילו קרס של בירה יש. תראה לנו, יש לך קעקועי הארלי בטח. כל אחד עושה מה שהוא רוצה, מה אתה עושה? זה ליפטורה, try to live. יש לי ארלי, היחידי בארלי, שלוש גלגלים. איזו שנה? 96. כבר קרוב ל-40 שנים שהוא חי ונושם אופנועים כבדים, אבל את התחביב הזה הוא לא מצליח להחדיר לנכד סול, הוא לא מתחבר לקטע. אני רואה את הנכד שלך, הוא ממשיך בדרכך? עכשיו הוא רוצה שאני אקנה לו אופנוע שטח, נו. אתה רוצה גם להיות כמו סבא? לא, לא כל כך. פחות אוהב אופנועים? לא, פחות אני אוהב. לא כל כך אוהב אופנועים. יותר בנות או אופנועים? מה אתה מעדיף? אופנועים. אופנועים יותר. אדון הרלי דווידסון מאות חברים מצפון הדרום. בשבתות ובחגים הם יוצאים יחד לטיולי רכיבה, וביום יום הם חיים ונושמים דווידסון. מועדון סגור, נמחורים בלבד. מבקרי תערוכת האוטומוטור יוכלו השבוע לקבל הצצה לעולמם המרתק. זה מועדון שמורכב מכל הרוכבים בעצם של ארלי אצלנו. יש נסיעות לצפון, לדרום, כל שבת שנייה, טיול. מה מיוחד בזה? המשפחה, זו תחושה של משפחה. אני הגעתי בתור אחרי שתי אחים שרוכבים, ונכנסתי ישר, הבחורים מחבקים, אוהבים, ואתה מחובר למשפחה. ארלי מפתחת כל הזמן, והיא משקיעה המון לדם הצעיר ודם החדש, במיוחד. ממציאים אופנועים שבאמת יתאימו ללייפסטייל של היום. חלקה שלמה שגילאי 18, 24, יש לנו פה רוכבים בגילאים אלו בישראל. אופנוע הרלי דווידסון הראשון יוצר בשנת 1903. 115 שנים אחרי, עדיין מדובר במותג יוקרתי, הרולס רויס של הדו גלגליים. זר לא יבין זאת אומרים, אולי גם לא רובנו, אבל עבור האנשים האלה, האופנוע וכל מה שקשור אליו, זו דרך חיים. כשאומרים לי הרלי דווידסון, אני חושב על החבר'ה המבוגרים עם הסקנים הלבנים, בני 70-80 שרוכבים, אתה בחור צעיר. זה מה שאמרו גם לי, אבל ארלי דווידסון זה הפן ברכיבה, זה לשבת וליהנות מהכביש, לחיות את הכביש, לחיות את האופנוע, ליהנות, להרכיב, לעשות את הכל בעצמך, ואתה נהנה, אין לזה גיל, יש מגיל 80 ועד גיל 18, זה הכל עניין של להתחבר למותג, להבין מה אתה רוצה להוציא מהאופנוע, לקבל ממנו, וגיל זה לא פקטור פה. זר לא יבין, כמו שאמר לירן.